הזכירה את זה שהיא גם הייתה בבית חב"ד בהודו, ויראה, אני מאמין שלקח לך גם הרבה זמן להגיע לכאן לארץ, כי זה לא היה כזה פשוט. לא פשוט בכלל. מה זה פרוץ המלחמה. אז כמוך, יש עוד אלפי ישראלים שעשו הכל כדי להגיע לארץ, להתגייס, לעלות על מדי הזית ולבוא ולהגן על המולדת. אני רוצה עכשיו שתכירו את אורי. גם הוא היה בכלל בטיול שלו בדרום אמריקה ברגע שהתחילה המלחמה, אבל גם הוא לא ויתר. בתום מסע של לא פחות מ-96 שעות, וואו. כמה קונקשנים, הוא הצליח להגיע ולהתגייס לצבא. בואו נראה את התקציר שלו למסע בדרך למלחמה. החלטתי לעשות איזשהו יומן דרך קטן, עד שנגיע לארץ, אלא מדי מה יהיה. הודיעו לי שאני מגיע לגדוד. מבחינתי, גם אם צריך להרוז מנות קרב, אני צריך להיות שם. החלטתי בתאונה. יש פה איזשהו חמל כזה, שפשוט תוך שנייה מקבלים את כל החיילים, והיא נכנסים, ומאוד יפה לראות את זה. עכשיו מתחילים לעלות לטיסה, טיסה של חיל האוויר. פעם לא הייתי מטוס של חיל האוויר. בחורה בבידוק, באתונה, שאלה אותי אם אנחנו חייבים לחזור לארץ, כאילו למה שאני אעשה דבר כזה? ואמרתי לה שלא, אני לא חייב, אבל זה בחירה. והיא קצת לא הצליחה להבין את זה, אבל נראה לי שלנו, כולם זה ברור. שישים שעות מאז שזה התחיל, אבל בשעה טובה הגענו לנתב"ג. זהו, שמח סוף סוף להיות בארץ. שעה טובה, הגעתי. כאמור מהאיפות. ניתן כמה שעות שנה, ואז אני ארגן את הציוד, נראה לי ברצה. יצאנו. עוד כמה שעות נגיע. טוב, הגעתי בשעה טובה. איזה מרגש. מה יש לומר? מרגש. מה יש לומר על הילדים האלה, על הגברים האלה? מה זה ילדים? גברים. עכשיו, אתה לא יודע כמה בעלי צו 8 וגם כאלה בלי היו סביבי, שפשוט עשו הכל. טסנו למדינות, לא נציין, בלי כרטיס לארץ, רק להתקרב לישראל, ואיזשהו תפסנו קונקשנים והגענו לישראל בלי כרטיס. פתחתי את ה... וצריך לתת מילת שבח גם לחברות הישראליות. נכון. שפשוט... אין מה לומר. אגב, צריכים לומר, נקודות אור בימים האלה, נקודות אור מטורפות. מסעדות לא כשרות ברחבי ישראל. מדהים. עוצרות הכל, קורות למשגיחי כשרות. מכשירות המטבחים, אומרות למשגיחי כשרות, תגיד לי איך עושים ומה עושים, ובדיוק שיעמוד לפי כל התקנות המחמירות שצריך, כי אני רוצה לשלוח את האוכל הזה, שלא יהיה חייל אחד שיגיד אני לא יכול. וזה פשוט מטורף, זה מרגש. וזה 10 ימים אחרי שהיה פה צרחות על הדתה, מי זוכר את השטויות האלה בכלל עכשיו? לגמרי. את הטירוף הזה. עכשיו כל עם ישראל אומר, יש לנו חיילים שומרי כשרות, אני מכשיר את המטבח שלי. ואנשים סוגרים את המטבח ללקוחות, אין לקוחות. והוא מוציא מכספו, ומשלם משכורת לעובדים, וקונה אספקה, והכל כדי להכיל את עם ישראל. יש פה דברים מטורפים, מדהימים, מדהימים שקורים.